עכשיו היה פה, באלעד, היה הרב אליעזר בן דוד עליו שלום, היה צדיק יסוד עולם, תמיד חכם עצום. היה גומר כל שנה כל השס. מביא לה לרעיון, מתמיד עצום. היה לו שיחות מבהילות, אז הוא פעם באחד השיחות שלו סיפר. הוא אומר, הייתי בארצות, הוא היה בן אדם מדבר דוגרי ואמיתי, הוא היה מאוד מאוד ישר ואמיתי, זך שכל, אז הוא אומר, פעם, הוא אומר, פעם הייתי בארצות הברית. הלכתי לסוף כסף לישיבה, אז הוא אומר, הגעתי לשם לזה השיר, הוא ביקש ממני שאני אעשה איתו שבת. שם בארצות הברית, איפה שהוא גר, אין מקווה. איזה מקווה? אין מקווה. אין כלום. אז מה עשינו? נסענו לים. הוא אומר, נסענו שעה וחצי עד לים, כדי לטבול יום שישי. טובלים בים, מה עושים? כמובן, מתפשטים. הוא אומר, התפשטו, נכנסו לים, תחילו לטבול. הוא אומר, הרב אליעזר בן דוד עליו ושלום, תפסתי אותו במים ואמרתי לו, הוא היה עשיר גדול, הוא אומר, כמו קורע. הוא אומר, תפסתי אותו במים שהיה ערום ועשיתי לו, תגיד לי, עכשיו, מי יותר עשיר, אני או אתה? אתה ערום ואני ערום, מה יש לך שאין לי, תגיד לי. תגיד לי, אותה אדם שמת, שמתי פה, בר מינן שלא יבוא ולא יהיה, שתי מיטות, אחד של עשיר גדול ואחד של עני. ואתה לא מכיר את שתיהם, אני אשאל אותך, תגיד לי, מי העשיר פה ומי העני? אתה יכול להצביע לי? חלמות בלילה, תסתכל למי שעניבה. אין אף אחד עכשיו, יש פה תלבוש את החידה. אולי נעלי ניו בלנס. אסור, תלבוש נעליים בהלוויה. אולי גרביים של אדידס, גם גרביים אסור שלי. אולי יש לו חגירה, חגורה של דולצ'ה גוואנה. לא דולצ'ה ולא מולצ'ה, אין חגורות פה אח שלי. אולי יש לו כיס, בכיס יש לו כסף. אסור לבוא עם כיסים להלוויה. מה יש לו? אקזמה ברגליים. אין כלום! מת, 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 מת. כסף של זה נשאר פה וזה ישאיר כלום. הוא יותר טוב מזה, לפחות הוא לא ישאיר כלום. לא ישאיר כלום. כשאדם מבין, רבותיי, כשאדם מחדיר לראש לו ויודע העולם הזה חולף. עולם נעלם. היה, נעלם. טק. היית? היית. בבא, איננו. מה עכשיו? עכשיו אתה מתחיל את החיים. הילודים למות ומתים לחיות. עכשיו עם הבטא.